שלום, ברוכים הבאים. שלום חמודי, מה אנחנו הולכים לעשות לך היום? אין דבר, נשתדל להתחשב לך. פישה. קצת בלחץ, צריכים לתת לו איזה תרופה. 0.5. טוב, בסדר. צריך להפסיק לו בקדמה, ואחרי זה עוד חצי. הוא צריך לנוק את זה דרך הקדמה. אוקיי. זה 1.5. נכון? אבל תסתכל למה פה זה, מה זה 0.3? 0.3 cc. אוקיי, בסדר, מבחינת... סשה דניאל. בערב? לא, דניאל אמרתי לה בארבע חצי מיוחד. לא טעים להוריד, למה את בטוח? וואי, הוא לא לוקח את זה. הוא לוקח, ממו, הכל בסדר. אני פשוט לאט לאט נותנת לו בסדר. האמת אני לא זוכר. שלום לסבא. שלום, שלום, תודה. איך הוא חזר שלך מתחיל? איזה מינים כאלה. חוץ מזה, אני זוכר שמונה. זהו, זה נראה לי מסלים מאוד. אנחנו מכבדים את הסבתא סשה, לקחת את התינוק ולהגיש אותו לאבי הבן. סבתא סשה? מגיע. רק לבוא עם תעודת זהות? לא, אני צוחק. יהי שלום בחילנו ושלווה בישראל וסימן טוב בן בעלנו בימיו יבוא גואל. אבי הבן, קח את בנך בזהירות. למה גואל? למה גואל? זהו, שמעתי אתה אומר גואל, בימיו יבוא גואל. תחזיק טוב. איפה אבי הבן? מאחוריך. גיא, אתה מגיש את התינוק על ברכי האוויר לסבא גיל לכם כבוד. לא תראה שזה... נתן לך. אני לחוץ. הוא שקט. אתה נמוך ככה? אל תתרגש. זה הראשון. אני בכיתי עם הראשון. כמו שתגיד לו, אל תנשום. כן. סגור את הברכיים חזק. אתה לא חייב להסתכל, גם אני לא מסתכל, בסדר? שעת רחמים. אתה עוד לא ראית, תראה מיד שתחזיק אותך. ואת רצון אגודל כאן מאחורה וגם כאן אגודל, ולא טוב שהילדה כאן עומדת קרב יותר אם אני רוצה. אני רוצה לראות, אולי שקיות. זהו? אל תדע, תחזיק. קשה. תברך את הברכות שיש לך כאן, בתוך המסגרת. לא, אני מרכז בצילום. תגיד אמן. ברוך אתה אדוני קורא את הברית. אמן. אלוהינו אהבתם לקיים את העד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל מיכאל בן גיא ודניאל
וישמח האב ויוצא חלצה ותגיד עם עופרי בדנקה, כתוב ישמח אביך ופניך וגדלתך נאמר ויבור עלי ביום נושא בדמי ואומר לך בדמי חיי. בן גיא ודניאל זה הקטן גדול יהיה, כשם שנכנס לברית כך ייכנס לתורה, לחופה, למצוות, למעשים טובים בחיי. ובנים לבניך שלום על ישראל, ובנים לבניך שלום על ישראל. בואי תברכי ברכת הגומל, תגידי, אודה אדוני, אודה אדוני, בכל לבב, בכל לבב, בסוד ישרים ועדה. בסוד ישרים ועדה. ברוך אתה אדוני, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אלוהינו מלך העולם, הגומל הגומל לחייבים טובות, החייבים טובות, שגמלני כל טוב. שגמלני כל טוב. אמן. האל אשר גמלך טוב, הוא יגמלך טוב סלע וישפיע עליך רוב חסדים. מזל טוב, תגיד שנה הבאה. בעזרת השם, עוד אחד. אמן. לא נותנים יין, לפני גיל 18 אסור לתת יין. לא מוכרים משקאות אלכוהוליים. כאילו לא עבר את אני צריך לחכות... ראיתי בקלוז-אפ שזה עבר בשלום. אני צריך לחכות 12 שנה לראות אם זה... אם יוכל לעשות את מה שהוא צריך לעשות. יש לי חדשות בימינו זה יהיה פחות מ-12 שנה. 12 שנה, נכון, כן. רוצה לדעת את הביצועים. הרגש ביתי, אה? גיא. נהנה מהתירוש? כן. שמה לו ככה שמן. ונדימות. כל הקטנה? אחרי שאת שמה את השמן, את שמה ככה קצפת, איך אני אומר? קצפת? מתחת? מתחת? לא? טוב. בטח.